חז"ל אומרים מעשה אבות סימן לבנים. כוונת חז"ל זה לא רק על אברהם, יצחק ויעקב, אלא על כל התורה נביאים כתובים. שכל התורה נביאים כתובים, זה נקרא קו ד' כתבי הקודש, הם כולם סימן ורמז ושורש לכל המציאות של עם ישראל בכל הדורות. אחד הספרים העמוקים והיסודיים ביותר זה מגילת אסתר. חז"ל אומרים, עתידים כל המועדים להתבטל, ופורים ומגילת אסתר לא התבטלו. מכיוון, רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות כי יש אין סוף סודות במגילת אסתר. אחד היסודות הגדולים ביותר במגילת אסתר זה, שכל הסיפור של מרדכי ואסתר מלמדים, סיפור מגילת אסתר של מרדכי ואסתר מלמדים אותנו הרבה דברים על המציאות של הדור האחרון. חז"ל אומרים, אסתר מן התורה מניין, שנאמר ביום ההוא אסתר אסתר פניי. והפסוק הזה גם נאמר על הדור האחרון. מכאן לומדים קשר בין אסתר לבין הדור שלנו. כל העניין של אסתר שהיא נפלה להסתרת פנים מאוד גדולה, ולא התייאשה בכוח מרדכי הצדיק. גם אנחנו נופלים להסתרת פנים מאוד גדולה, ומתחזקים בכוח הצדיק האמת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.